קוראים? דמיינתם סיפורים? אני דמיינתם סיפורים. סיפור אחת, איזה צבע? איזה צבע ניתן? אני דמיינתי רק ציפור. איזה ציפור, איך היא נראית? שחורה. יאללה! את דמיינת גם? כן, ציפור לבן, אפור ושחור. וואו, איזה מקסים. ראית בזמן שניגנתי? לא. דמיינת בראש? לא. אני ראיתי איזה כיף. אתם מבינים שיש אנשים שהמקצוע שלהם זה לחקור ציפורים? וכל היום הם מסתכלים על ציפורים? אני לא זוכרת איך זה נקרא. ספרים. הנה ציפור. ספרים? יש עוד, לא, יש ספר. יש עוד מילה. אורניטולוגיה. אורניטולוג. כן, אורניטולוג. אתם יודעים שאני אף פעם לא הכרתי אורניטולוג, שהוא חוקר ציפורים, והשבוע, לא נורא, השבוע הכרתי שניים, ואני הולכת לפגוש אחד. תודה רבה. כי אני מאוד מאוד אוהבת ציפורים, ואני רוצה לפגוש אותו, ואני רוצה לנגן לו כל מיני מנגינות, ולראות מה הוא חושב עליהן. כי הם מנגינות של ציפורים. תשמעו, אני פוחדת שיבוא הגשם. תודה. אז אני חושבת שאני אנגן עוד מנגינה אחת, כי מה אתם חושבים, יבוא הגשם? כי הגשם נראה לי שפתאום יתחיל, ואנחנו נהיה בצרות. הנה, אתם שומעים משהו? שמעתי רעמים? אני מרגישה, הרגשתי טיפה. לא, שמעתי משהו. תשמעו, נלך? אוקיי, אז תשמעו. אוקיי, תשמעו ילדים, אני ממש ממש מצטערת, אבל אני פוחדת שפתאום יבוא הגשם, כי העננים האלה נראים לי ממש כבדים, אז אני מכניסה את החליל שלי לקופסה, שבוע הבא אני שוב אהיה פה. אני פשוט פוחדת מהגשם, ומחר יש לי הופעה מאוד מאוד גדולה של המכשפות והדרואידים. אני מאוד מקווה שאתם תבואו להופעה, תסתכלו על זה ביוטיוב, כי זה באמת באמת מקסים.